אנחנו היום כאן, יחד עם קרן קיימת לישראל, פותחים, מתחילים פרויקט חדש לשיקום יער שנשרף. אנחנו מזמינים את התלמידים של האולפנים שלנו בכל רחבי העולם להצטרף ולשקם את היער הזה. למען מדינת ישראל, למען ארץ ישראל, למען העם היהודי. היום אנחנו נותנים לתלמידים שלכם להיות שותפים לחיזוק ארץ ישראל, שותפים לשחזור היערות שנשרפו ושותפים לגאולת הקרקע. זה בדיוק, בדיוק המטרות של ההסתדרות הציונית העולמית ושל קרן קיימת לישראל. תודה רבה לכם תלמידים.